דרגה, סמל, יחידה, חתמ"ר בנימין, תקופה 2006-2008. האמת שמהבחינה הזאת הצבא עוזר להרבה מתיישבים. אחד הגורמים שהייתי עובדת מולם הכי הרבה ביום, גם מקבלת מהם הכי הרבה דיווחים וגם מעבירה להם הכי הרבה דיווחים, זה המוקד של האזרחים. עכשיו, המוקד זה בנות שירות שהן בנות מההתיישבות, והכרנו אותן. הן סוג של חברות שלנו, אבל כולן תושבות האזור. חלק מעופרה, חלק מכוכב יעקב בעיקר, כי שם גם ישב המוקד, אבל הן בנות שירות. היינו נותנות להם את המקומים של כל המסיקים, של הפלסטינים. זה חלק מהתיאום, אבל מהבחינה הזאת, היום אני יודעת שזה קצת לא פייר, כי הם היו יודעים לאן פלסטינים מתכוונים להגיע, איזה שטחים מאושר להם ואיזה לא. החוק בצד שלהם. היו מקומות שלא היו מוגדרים, אבל לרוב המקומות יש סוג הסכמה, יש סטטוס קוו. יש אזורים מושכמים שמנהלת התיאום והקישור העבירו את האישורים, והוכח שהחלקה של הבן אדם, ובאמת פעם בשנה, פעם בשנה מאפשרים לו את העבודה הזאת בחלקה. אבל היו גם הרבה מקרים שבן אדם לא קיבל אישור והוא רצה להגיע, או שהבן אדם קיבל אישור שלא לרוחם, ושם זה היה אזורים שהמשיכו להתקוטט סביבם. אם המתנחלים ידעו שיש שם מסיק זיתים של פלסטינים, הם היו מחכים להם. המתנחלים היו יושבים להם על העורף. כל הזמן שהיה מסיק, היה חייב להיות כוח שייצור הפרדה ביניהם. זה גם מצב בעייתי. בסך הכל, התקופה של המסיק זו תקופה הכי לחוצה מבחינת כוחות, כי יש מעט מאוד כוחות. אם יש לך 4 או 5 נקודות של מסיק, ובכל אחת מהן אתה צריך לשים גננת שתפריד, אז כל הסיורים שיש לך, אז זהו, זה כל הסיורים שיש לך בגזרה. אז הרבה פעמים היה קורה שהם היו ממש עומדים ומאבטחים אישית את הפלסטיני הבודד שעובד בשטח שלו. ומולו יש התקהלות או הפגנה עם שלטים שממשיכה כל הזמן שהוא עובד, ויש כל הזמן סיור כדי לבדוק שזה לא עובר שלב.